בחורף 1946 עד 1947 נמצאה במערה בקומראן, המכונה כיום מערת קומראן מספר 1, מה שנחשבת לתגלית החשובה ביותר בהיסטוריה של הטקסטים העבריים הקדומים, מגילה ובה נוסח כמעט שלם של אחד מספרי התנ"ך. המגילה שנמצאה היא נוסח של ספר ישעיהו הנביא, והיא מתוארכת לסביבות שנת 125 לפני הספירה. כלומר, לאחר יותר מ2000 שנות המתנה, התגלה במערה כתב היד העתיק ביותר של נוסח כמעט שלם של ספר מכתבי הקודש. חשיבותו של כתב היד הזה גדולה מסיבות רבות, ואחת מהן היא שהמגילה צופנת את המפתח לפרשנות ולהבנה מכריעות וגורליות בדבר העבד הסובל, המתואר בפירוט בקטע הנודע והמפורסם, דהיינו ישעיהו נ"ב או 52 מפסוק 13 עד פרק נ"ג או 53 פסוק 12. המפתח הזה ניתן לנו בתחילת הקטע, בפרק נ"ב פסוק 14. נתחיל לקרוא מפסוק 13. הנה ישכיל עבדי, וירום ונישא וגבה מאודה, כאשר שממו עליך רבים, כן משכתי מאיש מראהו, ותוארו מבני האדם. האם ראיתם את המפתח בקטע? כן משכתי מאיש מראהו, ותוארו מבני האדם. עבדי, כן משכתי. כך כתוב בכתב היד שנשמר כמעט שלם מסביבות שנת 125 לפני הספירה. המפתח שבקטע ברור. עבד אדוני בקטע הזה הוא המשיח. מילה אחת מבהירה לנו בתחילת הקטע את זהות העבד הסובל מעבר לכל ספק. העבד הסובל הוא המשיח, והקטע מתאר לנו את סבלות המשיח האמיתי. אבל מדוע נסתרה המילה החשובה הזאת יותר מ2000 שנה? האם ספר ישעיהו אינו אחד מספרי הקנון התנ"כי? כן, ספר ישעיהו הוא אחד מספרי התנ"ך, אבל נוסח המסורה הקדום ביותר שמתועד בכתב אחרי מגילת ים המלח, ואשר נכתב כ1000 שנה אחריו, מכיל מילה שונה במקום הזה. הנוסח המסורתי אומר, כאשר שממו עליך רבים, כן משחת מאיש מראהו, ותוארו מבני אדם. כן משחת מאיש מראהו, או כן משכתי מאיש מראהו. מילה אחת שהיא בעלת השלכות מרחיקות לכת. כי הרי לפי נבואת ישעיהו בפרק נ"ג או 53, שהוא המשיכו הישיר של אותו הקטע, המשיח המובטח הוא העבד המשרת הסובל. לפי נבואת ישעיהו בפרק נ"ג או 53,
המשיח האמיתי מתואר כאחד שיסבול בגלל ובעבור חטאי עמו עד מוות. זה הטקסט של ישעיהו נ"ג או 53 ממגילת ים המלח. ישעיהו פרק נ"ג ממגילת ישעיהו הגדולה, מגילות מדבר יהודה. מי האמין לשמועתנו? וזרוע אדוני אל מי נגלתה? ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ צייה, לא תאור לו ולא הדר לו, ונראינו, ולא מראה ונחמדנו. נבזה וחדל אישים, ואיש מכאובות ויודע חולי. וכמסתיר פנים ממנו, ונבוז הוא ולא חשבנוהו. אכן חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע ומוכה אלוהים ומעונה. והוא מחולל מפשענו, ומדוכא מעוונותינו, ומוסר שלומנו עליו, ובחבורתיו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפקיע בו את עוון כולנו. ניגס והוא נענה, ולא יפתח פיהו. כסה לטבוח יובל, רחל לפני גוזזיה נעלמה, ולא פתח פיהו. מעוצר וממשפט לוקח, ואת דורו מי ישוחח? כי נגזר מארץ חיים, מפשע עמו נוגה למו. ויתנו את רשעים קברו, וערן עשיר בומתו. עלו חמס עשה, ולא מרמה בפיהו. ואדוני חפץ דכאו ויחללהו. אם תשים אשם נפשו, יראה זרע ויארך ימים. וחפץ אדוני בידו יצלח. מעמל נפשו יראה אור ויסבע, ובדעתו יצדיק צדיק עבדו לרבים, ועוונותם הוא יסבול. לכן אחלק לו ורבים, ואת עצומים יחלק שלל, תחת אשר הערה למוות נפשו, ואת פושעים נמנע. והוא חטאי רבים נשא, ולפשעיהמה ייפגע.